היי לכולם, אני הולכת להראות לכם תרגיל קצר להתחבר להקשבה לגוף. אז כל מה שאתם צריכים בשביל התרגיל הזה זה למצוא איזושהי פינה שקטה בלי הפרעות ממש לכמה דקות ולהתיישב בנינוחות, לעצום עיניים. בואו ניקח כמה נשימות עמוקות. ככה לכמה רגעים רק ננשום ונתחבר לנשימה שלנו. נשים לב לשאיפה פנימה ולנשיפה. ועם כל שאיפה ונשיפה ננסה ככה להרגיש יותר ויותר את הגוף שלנו. לשים לב לתחושות של הגוף. אם יש קיבוצים או מקומות בגוף שפחות נעים לנו בהם, נשים לב אליהם. תוך כדי הנשימות. ונשים לב אם יש איזשהו אזור בגוף, איזשהו איבר או נקודה שזקוקים לתשומת לב מאיתנו כרגע. זה יכול להיות איזשהו כאב שנמצא שם, או סתם משהו ככה, איזושהי אי נעימות או משהו אחר שאנחנו מרגישים בנקודה הזאת. בואו נשים לב לאזור הזה בגוף שלנו. פשוט נשים לב, תוך כדי הנשימות, בלי לנסות לשנות או לשפוט את התחושות האלה. נשים לב לאזור הזה בגוף שכרגע ביקש תשומת לב. ועם הנשימה הבאה נבדוק מהאזור הזה בגוף שקרא לנו בתשומת לב, מה הוא רוצה להגיד לנו? האם יש לו משהו להגיד לנו? כאילו האיבר הזה, האזור הזה בגוף היה ישות בפני עצמה, וננסה לשאול את האזור הזה, את האיבר הזה, מה הוא רוצה לומר לנו. לא לנסות למצוא תשובה בכוח. בואו ננסה להיות רגע בשקט, בנשימות, לתת לשאלה הזאת להדהד, ורק להיפתח בשקט לתשובה שאולי תגיע מהאיבר הזה בגוף. לאפשר לתשובה להגיע. אם היא מגיעה זה נהדר, וגם אם אין כרגע תשובה, זה בסדר גמור. לא תמיד התשובות מגיעות באותו רגע שאנחנו מבקשים. בואו ננשום עוד כמה נשימות בתשומת לב לאיבר הזה בגוף שקרה לנו. נראה אם יש לו עוד משהו להגיד לנו. נראה אם יש לנו משהו לשאול את האיבר הזה. וכשנרגיש שזהו, שזה מספיק לנו לכרגע, אנחנו יכולים לאט לאט לחזור לתחושות של הגוף, לפתוח את העיניים, לנסות ככה להרגיש איך הגוף שלנו מרגיש כרגע. ולשחרר. זהו, זה התרגיל. אם תוכלו לעשות את התרגיל הזה כל יום, כמה פעמים ביום, זה נהדר. פעם בשבוע זה נפלא. כל זמן שתעשו את התרגיל הזה, יש סיכוי מאוד מאוד גבוה שעם הזמן אתם תדעו לבד איפה כואב לכם בגוף, מה הכאב הזה בעצם מנסה להגיד לכם. אני דנה יעקב, מייסדת פיל גוד להאיר גוף ונפש, ועוזרת לאנשים להרגיש טוב יותר. אם אתם רוצים טיפים נוספים, הדרכות
ועוד המון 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 מתנות והפתעות ממני אליכם. אתם מוזמנים להצטרף לעמוד הפייסבוק שלי בקישור המצורף, או לקבוצה שגם נמצאת בקישור, ובנוסף להירשם לערוץ היוטיוב שלי. ובינתיים אני מאחלת לכולם להרגיש נפלא. ביי!